נתנו לי דבר קטן, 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 ומעצבן. אצלכם בעבודה, בעבודה שלכם. דבר קטן ומעצבן שהייתם משנים, משנות. דבר קטן, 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 ומעצבן. יצא הוונפלואו? יצא הוונפלואו? מה? יצא הוונפלואו? יצא הוונפלואו. ששמים פריים ואז ששמים עירוי ולא מוצאים את העירוי? לא, לא. מה זה? מוצאים, שולחים לדוקטור מיכאל, הוא מוצא עירוי, מה הבעיה? אבל... מורדכי, סליחה, אבל רגע, יצא הוונפלואו, זה מה, אחרי ששמת אותו כבר, אז יוצא? נשלף הוונפלואו. מה? יש משהו יותר מעצבן. מה יותר מעצבן? לעשות סקרות. לעשות סקרות? מעולה. מה זה אומר לעשות סקרות? לקחת בדיקות צוואר. לקחת בדיקות צוואר זה מעצבן? תקשיבו, אתן יוצאות להפגנה אל מול משרד הבריאות, היום זה גרמן, נכון? גברת גרמן היא שרת הבריאות, נכון? אתם יוצאים להפגנה אל מול ביתה של הגברת גרמן, שרת הבריאות, נמאס לכם לקחת סקרות. הסקרות הגיעו לכם עד לפה, בסדר? עכשיו... אני אראיין אתכם, אני בחדשות ערוץ 10, תמיד חלמתי להיות, ואנחנו נעשה דבר כזה, אתם בן אדם אחד, לכל אחד ואחת מותר להגיד אך ורק מילה אחת. דוקטור סנסט, מילה אחת, רועי, מילה אחת, דוקטור פלוטניקוב, מילה אחת, לכולם מילה אחת, תמיד זה עובר דרך רועי, רועי יעזור לכם עם המיקרופון. כל אחת מילה אחת, אבל ביחד משפט שלם של מישהי שהולכת להפגין, שיוציאו את הסקרות ממערכת הבריאות, שמישהו אחר יעשה את זה, אוקיי? בסדר? שזה הגיוני. שלום לך, גברתי, את נמצאת פה אל מול משרדה של שרת הבריאות. ערב טוב. ערב? טוב. שלום. ערב טוב, שלום. על מה המחאה, למה יצאת כאן בערב הזה? לא רוצים לקחת. מילה, לא. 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 ייתכן. שכל כך הרבה זמן. אין לי רגע, אתם לא רוצים. לא, לא, לא. קשתי מושא דרכן נוס לא, ויהיה לך נוס. יכול להיות דבר כזה מתוק כמו סכר כשאני לוקחת זה נורא והיום ומעצבן להכניס פנימה זה קשה עד ש אני יכול להכניס ש פנימה קשה אבל אני מבין קשה אבל זה חלק מילה אחת זה דוקטור סנסט, את עושה עבודה מעולה אבל אני, עם כל הכבוד זה חלק מהעבודה, יש אנשים סוכרתיים צריך לקחת להם סקרות, מי את מציעה שיעשה את זה? אבל אי אפשר שאת כל הסקרות במערכת הבריאות ייקח וסקו, זה נראה שהסקרות לא לכולם רק וסקו כשווסקו לחזור ממילואים כשווסקו לחזור ממילואים הוא ייקח